מעשה מגונה הוא עבירה פלילית, והגדרתו בחוק העונשין היא מעשה לשם גירוי, סיפוק או ביזוי מיניים, שהופך להיות עבירת מין אם נעשה ללא הסכמה בוגרת של אחד הצדדים. מעשה מגונה שאין בו נגיעה בגופו של אדם אחר, כגון חשיפה של איברי המין, הוא עבירה הקרויה מעשה מגונה בפומבי. מקור האיסור הפלילי לבצע מעשה מגונה בצורך להגן על שלמות גופו, צנעת פרטיותו וכבודו של האדם. זכותו של אדם להגנה מפני פגיעה בגופו, בכבודו, וכמו גם זכותו לפרטיות ולצנעת חייו, הוכרו כזכויות יסוד בחוק יסוד כבוד האדם וחירותו. ערך ההגנה על זכותו של אדם לצנעת גופו עומד גם ברקע האיסור הפלילי על ביצוע מעשה מגונה, והוא נושא מימד רב משקל נוכח הפגיעה הכרוכה בו, בזכות היסוד של הנפגע להגנה על גופו ועל כבודו. מעשה מגונה הוא עבירה פלילית, גם אם נעשה בהסכמת האדם, כאשר ההסכמה הושגה במרמה, לגבי מיהות העושה או מהות המעשה, או כאשר ההסכמה היא של קטין שטרם מלאו לו 14 שנים. אם נפגעתם ממעשה מגונה, גשו להתלונן במשטרה. פנו אלינו, אנו נוכל לייעץ לכם מהי העבירה שממנה נפגעתם וכיצד יש לפעול כנגד התוקף, הן במישור הפלילי והן במישור האזרחי.